השבוע בסדר חברתי. תושבי בית צפאפא אומרים לא לכביש 4. بنحكي هون عن شارع اوتوستراد اللي رايحين يعملوه في قريه بيت صفافا اللي رايح يقسم البلد لاربع اقسام ממשיכים המאמצים לדחוק את הבדואים מאדמתם על אשליית חופש הבחירה במוסד הנישואים قضيه انك تيجي تتزوج زواج مدني هذا يعني بالنسبه للناس هذا هاي ورقه هاي مش زواج مش عقد زواج سامر إساوي ממשיך بشביתת הרעב اليوم كان عنده دكتور صليب الاحمر سمر بوضع خطير للغايه عنده اسرائيل صنخت بدروج مداد خوف الشيطنوت אבל למי אכפת סדר חברתי מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית אוטוסטרדה בלב שכונת מגורים בימים אלו מתקיים מאבק עיקש של תושבי בית צפאפא נגד סלילת כביש 4 המבטרת שכונתם כדי לחבר את התנחלויות גוש עציון להתנחלויות שמצפון לירושלים. נחקי הון ען שערי אוטוסטרד אלי רייחין יעמלו פקרית בית צפאפא אלי רייח יקסם אלבלד לארבע אקסם. احنا بنعرف شارع جيلو اللي قسم البلد لقسمين وشارع أربعة راح يقسم البلد لأربع أقسام بيحكوا عن أعرض شارع في القدس العربية اللي هو عبارة عن ست مسالك راح يكون جوا القرية وفي مناطق راح يكون تقريبا بين 10 إلى 11 مسلك في القرية نفسها كفيش زي يخصي كان تا كيلة יש 200 משפחות שפתאום לא יוכלו להגיע לשכנים שלהם למכולת למסגד לבית קברות מישהו החליט שהמתנחלים של גוש עציון צריכים להגיע לירושלים דרך השכונה שלהם. במחאה על סלילת הכביש, יזמו תושבי בית צפאפא הפגנה באתר הסלילה. השקט נשמר עד לרגע התערבות המשטרה. הפגנה שקטה שמטרתה למחום, לזעוק את זעקת בית צפאפא, והחלטנו לאות מחאה לעצור את העבודה. זו החלטה שלי. אני עליתי על הבאגרים. התושבים עמדו כאן בחוץ וצפו באופן שקט, לא אלים, פתאום נכנסו אנשים לא מזוהים לתוך ההפגנה, חמישה-שישה אנשים, ותקפו כמה צעירים, הפילו אותם על הרצפה בצורה ברוטלית, התנהגות אלימה של המשטרה, שבדיעבד התברר שאלה שוטרים סמויים. בית המשפט המחוזי בירושלים דחה את דרישת תושבי השכונה להפסקת העבודות. תושבי השכונה מצידם מתכוונים לעתור לבגץ. השאלה שמרחפת סביב אוהל המחאה שהוקם במקום היא, האם יכול להיות שכביש בין שישה מסלולים יוותר גם שכונה יהודית למשל? בעוד שתושבי בית צפאפא נאבקים על סלילת הכביש, יש מי שזכו לשירותי חריש מהמדינה. נציגי ממשלה, מלווים בסיירת הירוקה ובכוחות משטרה, הגיעו לאדמות הכפר הבדואי דחיה, שנמצא הצפונית ליישוב רהט שבנגב. שם הם חרשו והשמידו כ-1,500 דונם תבואות, בטענה שאלו צמחו על אדמות מדינה. למחרת הגיעו נציגי הממשלה לכפר הבדואי וואדי נעם והרסו בו בתי מגורים ועורבה. משם המשיכו לכפר אסייד, שם הרסו שלושה בתי מגורים של זוגות צעירים. רגע לפני סגירת המהדורה נמסר לנו כי גם היום מבצע חריש והשמדת היבול של הבדואים על ידי הרשויות נמשך. ולנושא אחר לגמרי. כולנו מאמינים שיש לנו את החירות לבחור למי להינשא, אך בישראל 2013 לא רק שאין ביכולתנו לבחור בשותף לחיים שאינו בן דתנו, אלא יתרה מזאת, גם סוג החתונה כבר נקבע בעבורנו. גזירה זו אינה נחלתם של בני הדת היהודית בלבד. המצב חמור עוד יותר בחברה הערבית, בה קיים חיכוך יומיומי בין מוסלמים, דרוזים ונוצרים. אני قررت اتزوج زواج مدني لانه انا وزوجي مش من نفس الدين. وبالتالي عشان كنا نقدر نتزوج كان او الامكانيات او انه حدا يغير دين او انه نتزوج زواج مدني فاخترنا انه نتزوج زواج مدني مش انه واحد منا يتنازل عن دينه يعني يغير دين ما تقبلوهوش كثير يعني احنا عندنا بعدنا بالنسبه للمجتمع وللعائلات وللكل انه الزواج المعترف فيه هو او الكليل بالكنيسه او الزواج الشرعي على عن طريق شيخ او قاضي شرعي او بعرفش ايش بسموه فانه قضيت انك تيجي تتزوج زواج مدني هذا يعني بالنسبه للناس هذا هاي ورقه هاي مش زواج مش عقد زواج ديون بنوسه نسوين اזרخيين ونسوي تعروفت بخبره عربيه نارخ بشبوع شعار بخيفا شام نسوا لعمود على مركبوت العنيان كل مؤسسه الزواج وطقوس الزواج وتسجيل الزواج هو خاضع بس للطوائف الدينيه هذا بقول انه في كثير ناس ان كان ما بدهنش يروحوا هناك لانهم علمانيين
او ناس اللي في انا عارفه تساؤل حول الدين تبعهم، في شيء مش كتار هم بس مرات ممكن يكون في هيك حاله، او ناس اللي ما بيقدروا اللي الدين ما بيسمح لهم يتزوجوا زي الزواج المختلط. المعنى انهم ما بيقدروش يتجوزوا هنا باسرائيل، وساعتها الامكانيات الموجوده امامهم انه يطلعوا بريت البلاد يتزوجوا بريت البلاد زي قبرص على سبيل المثال اللي هي واحده من الدول اللي كثير بيروحوا عليها، بتزوجوا هناك وبيجوا هون على اسرائيل بيسجلوا الزواج. גם לאהבה יש מי ששם לנו גבולות, אבל גם אותם אפשר לפרוץ. מזה למעלה מ-200 ימים שהעציר סאמר עיסאווי שובת רעב במחאה על החזקתו במעצר מנהלי, ללא יכולת לטעון את טיעוניו בבית המשפט. עיסאווי אינו העציר המנהלי הראשון המוחה על כליאתו באמצעות שביתת רעב, אך הפעם נדמה שנשברו כאן מספר שיאים. שיא בהרעבה ושיא בהתעלמות התקשורת. כתבנו הלל אלוש יצא לפגוש את תומכיו של עיסאווי ואת משפחתו. סאמר עיסאווי, בן ה-33 מהכפר עיסאוויה שבפאתי ירושלים, נשפט בעברו ל-30 שנות מאסר. הוא שוחרר במסגרת עסקת שליט ונעצר לפני מספר חודשים בחשד להפרת תנאי שחרורו. אך כלפי סאמר לא הוגש כתב אישום, והוא מוחזק במעצר מנהלי ללא כתב אישום, ללא משפט וללא הגבלת זמן. סאמר מעמל אישי, התוהם הלוחיד אלא עמבוז'הו לייה, انه طلع من القدس دخل مناطق الضفه الغربيه مع العلم انه هو تم اعتقاله من منطقه الرام ومنطقه الرام هي تابعه لبلديه القدس هذه التهمه الوحيده الموجهه لسامر وعليها عم بيطالبوا انه يرجعوا له الحكم السابق 30 سنه لهيك سامر اضرب عن الطعام لانه اعتقاله غير قانوني وغير شرعي לדרך המחאה שבחר סאמר יש מחיר כבד מאוד. הוא שובת רעב כבר 200 ימים ונמצא בסכנת חיים. הם יורדים במשקל בצורה, בהתחלה אולי ליד ליד, אבל אחר כך זה בצורה מאוד חדה. כל המסה של השרירים יורד ובגלל זה אין להם כוח לקום מהמיטה. הקצב של הלב מאוד מועט ויש סיבוכים ריאתיים של הריאות שיכולים לקרות. כשעובר את את הקו האדום, אז הבן אדם כבר מתחיל להיות מאורפל וכבר מתחיל לא לדעת מה קורה איתו עד שבסופו של דבר מתים, כן. اليوم كان عنده دكتور صليب الاحمر سامر بوضع خطير للغايه عنده ضعف بعضلات القلب عدم انتظام بعضلات القلب ومن الممكن انه القلب يتوقف عن العمل باي لحظه الام شديده بالكلى وكمان ممكن الكلى تتوقف عن العمل باي لحظه الام بكل انحاء الجسم لدرجه انه سامر بطل يتحمل الالم وبطل يعرف ينام من لتمخه بمعوقه של سامر اتكيموا اصوات مخه بمقدم شونين بارت خلق מהמפגינים הביעו אופטימיות. היו תקדימים לזה שאסירים פוליטיים ששבתו רעב שוחררו. אני לא מכירה לעומק מדוע במקרה הזה כל כך מתעקשים לא לאפשר לו להשתחרר. הוא אדם צעיר שכל החיים שלו היו צריכים להיות לפניו. כיצד מדינה שעודדת את החירות של בן אדם? איך היא מאפשרת את זה לעצמה? הרי אם המדינה היא מדינת חוק, והחוק הוא מעל הכל, אנחנו רוצים הליכים משפטיים נורמליים, זה הכל. אבל מה שקורה פה, שיש עדיין במדינת ישראל תקנות חירום שמאפשרות מעצרים מנהליים, שאומר מותר למדינה לחטוף בני אדם ולהעלים אותם כמה שהיא רוצה בלי משפט. זאת לא התנהגות של מדינה. احنا كثير متوترين كثير خايفين على سامر بدنا سامر يرجع لنا حر وعلى قيد الحياه يعني انه احنا عن بوضع كثير في توتر ومع بنفس الوقت انه كثير فخورين انه سامر يعني ما لقي الا هاي الطريقه لحتى ينال حريته اصوات التميخه بيساوي متكيمات مدي يوم بيافو وبمזרخ يروشلايم אנחנו نمشيخ لعكوف. בשבוע שעבר פרסם הארגון עיתונאים ללא גבולות את מדד חופש העיתונות העולמי. ישראל הידרדרה מהמקום ה-92 שבו דורגה בשנה שעברה למקום ה-112 מתוך 179 מדינות. לפי הדוח השנתי של הארגון, העיתונאים בישראל נהנים מחופש ביטוי יחסית גבוה למרות הצנזורה הצבאית. הסיבה להידרדרות, על פי הדוח, היא הפגיעה המכוונת של צהל במשרדי תקשורת ערביים במהלך מבצע עמוד ענן, ובמעצר עיתונאים פלסטינים. מדד חופש העיתונות זכה לסיקור בשני אתרי חדשות מובילים בלבד, הארץ ווואלה.
בוואלה מצאו לנכון לשבץ את הכתבה דווקא במדור ברנג'ה, והוסיפו את תגובתו של ראש לשכת העיתונות הממשלתית, עורך דין ניצן חן, המטיל בספק את מהימנותו של המדד, ומתנער מהביקורת המובעת בו. כנראה שבשונה מהיחס האוהד לא זוכה העיתונות הזרה מהעיתונות הישראלית באזורי מלחמה, במקרה של התקשורת הפלסטינית, אין הרבה סולידריות. ולפני סיום, ביום שישי הקרוב, 15 בפברואר, תקיים קהילת מבקשי המקלט מסודן, אירוע חושף את תרבותם. האירוע יכלול מוזיקה, ריקודים, מופעי תיאטרון, ובשיאו של היום יוצג מחזה שהפיקו הפליטים, בו הם יתארו את מסעם לישראל ואת חייהם לאחר ההגעה אליה. האירוע יתקיים בקאנטרי גורן גולדשטיין, קריית שלום, תל אביב. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה בתוכנית הבאה.